מדינת ישראל פוליטית ביחד עם האסלאם. כל מי שהתחבר לאסלאם הקיצוני פוליטית, הוא מנסה כרגע להשמיד את מדינת ישראל. מה שהם עושים, הם מנסים לעשות הכשרה לטרור. שכביכול אנחנו, וזה שהתגוננו ביחד... שמעת פעם מה שהם אמרו? אני ראיתי... מה הוא לא יודע היסטוריה? מה הוא כל כמוך? יום יושב 12 שעות! כל יום אני יושב 12 שעות ועוקב אחריהם ואחרי כל ארגוני השמאל הקיצוני. אני מכיר טוב טוב, וגם אחרי הארגונים האנטישמיים בעולם. אני מכיר טוב טוב. של מחבלים, אם לא שתתן את השם שלך, אני גם יעקב אחרי הפעילות שלך לראות מה אתה עושה. מחבלים לא אמורות להיות פה בכלל. הטרור הערבי הלאומני הוא המשך ישיר של הנאציזם המזוהם והטמא. זה מה שזה. מי שהיה המנהיג, אנחנו התנועה מתמודדים הלאומית להיסטוריה, הערבית, ואנחנו יודעים. היה גנרל באצ"ל, והוא לימד אותם. אני במדינה שלי, רוצים זה שלום! לא תלוי בנו, אבל זה אתה לא רוצה להבין, זה לא תלוי במחלוקת. מלך ירדן צריך לאמץ את הפלסטינאים בשביל שיהיה שלום, וכל מדינות ערב צריכות להסכים לזה, כי הם כובשים לנו את הארץ שלנו, ומלך ירדן יושב על מדינת פלסטינה, אז שיגיד תודה שיש לו ממלכה שם, כי עוד מעט האסלאם הקיצוני כל כך יעלה שהוא יתחנן לאמץ אותם, כי יחסלו לו את הממלכה האסלאם הקיצוני עוד שנייה. על מה אתה מדבר? על מה אני מדבר? על מה אתה מדבר? אני יודע, אתה לא למדת היסטוריה כמו שצריך. מדינת פלסטינה מכיר, חוזה סן רמו מכיר שמלך ירדן יושב לשלום בטח. אין שום בעיה. כי הערבים המהגרים שקוראים לעצמם רגע, יש מדינה פלסטינית גם בירדן, גם מדינת זועבי פה בישראל וגם מדינה פלסטינית מהם ליד הבית שלי באורנית. מה, אתה התחרפנת? כמה מדינות פלסטיניות יש? שהמציאו את העם הפלסטיני בשנות ה-70. העם הפלסטיני בחר בטרור. העם הפלסטיני בחר בטרור. אני החייתי ילדות שירו עליהם בקרני שומרות. אני החייתי אנשים שנפגעו מטרור. רק טרור ערבי ראיתי, רק התגוננתי. שמאלנים, אנחנו נבוא איתכם חשבון! בחומת מגן, לא יריתי כדור נבוא איתכם חשבון, אל תדאגו! כדורים. זבלים! אנחנו מתגוננים בפני האנטישמים ובפני האסלאם הקיצוני, בפני אף אחד שלא מקבל אותנו. עם ישראל חי! אנחנו נבוא איתכם חשבון! אני מייצג את עצמי! אני מייצג את עצמי ואני אוהב את עם ישראל, אני אוהב את חיילי צה"ל ואתם מבצעים אותי! הגישה של החוק הזה... תתביישו לכם! הגישה של החוק לא מתאימה. אנחנו נבוא איתכם חשבון! עם ישראל חי! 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 אנחנו נבוא איתכם חשבון! עם ישראל! אנחנו פה על אפכם וחמתכם! שמאלנים! וזה מה שיש! אתם תתעסקו עם דני אוסקר, אני אראה לכם מה זה! יש מגן דוד! זבלים! ושני פסים יא של זבל! אתם יודעים למה? הקדוש ברוך הוא מה? מלחמת אחים יהיה! יהיה מלחמת אחים! אתה עובד עם ארגוני השמאל? יהיה מלחמת אחים! יהיה! במה אתה עובד? אנחנו נראה לכם מה זה! במה אתה עובד? ארגוני שלום. רוב האנשים אנחנו נבוא איתכם חשבון! אתה עובד? אל תדאגו! תגיד, למה אתה אומר? מלחמת אחים אנחנו נהיה! קבל את הכסף? לא. אתם ג'לבל! אני רוצה שלום. אנחנו ימנים! הכל עושה משא ומתן ומגיע עם הקו משא ומתן של החמאס. בית יהודי! בית יהודי! לא, אתם הולכים עם מחבלים! אתם הולכים עם... כן, הייתי שירתי, כן! הייתי בצבא, אתה רוצה שאני אראה את האישורים של הפלטינות? זה מה שאני עובר? ומה זה ייתן לך? אין שום בעיה! אבל אל תדאגי, אנחנו נבוא איתכם חשבון! אתם תוציאו אותי כאן למנובות! אתם לא תביאו יגאל עמיר הוא אמר. מדינת יהודה! אני שירתתי בקרבי, הוא שירת בקרבי, הוא נכה צה"ל. תתביישו לכם! מדינת יהודה! מדינת יהודה! רק עם נשות מדינת יהודה! מדינת יהודה!